ממילא כמה שאדם יהיה יותר אמת, יהיה לו יותר אמונה. ותראו שאנחנו אומרים אמת ואמונה כל זאת. האמת והאמונה הן מחוברות גם יחד. אמת ויציב ונכון וקיים. שיש אמת, יש יציבות, יש נכונות, יש קיום, יש המשכיות. כשאין אמת, אין לי ממי לדבר בכלל. א' ב' מהאדם לדבר איתו, אתה רוצה לעשות איתו עסק? דבר ראשון, הוא איש אמיתי או שקרן. מי שהוא רוצה לעשות עסק עם שקרן, אני לא מכיר אחד כזה. מי שרוצה להתחתן עם שקרנית, הוא אישה רוצה לך שקרן עם שקרן, בחיים לא. שקרן זה אפס, זה אחד שלא רוצים להתעסק איתו, לא להיות חברים שלו, לא להכיר אותו, ולא להתעסק איתו בשום עסק, לא מבחינת חתונה, לא מבחינת עסקים, לא מבחינת כלום. מרחק. כי מדבר שקר תרחק. על ידי דבר שקר אתה מתרחק מכל העולם. אתה מגיע לדרגה כזאת שאתה יוצר מרחק. כי מה כתוב? לתאווה יבקש נפרד. מה זה תאווה יבקש נפרד? אדם שיש לו תאווה, הוא רוצה להיפרד מכל העולם, הוא רוצה לעשות מה בא לו, ולא אכפת לו אפילו להיות נפרד מכולם. הוא רוצה לאכול לבד, ליהנות לבד, לא מעניין אותו מאף אחד, יש לו אנוכיות, שקר מוליד אנוכיות. אמת מחייבת, אם היא מחייבת, אז היא מחייבת אותי לתת ולעזור ולהתחשב ברגשות האחר, לכן על זה הדרך, אבל כשמדברים על שקר, זה שלא נדע. זה ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלת, זה השקר. ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלת זה השקר. תדעו לכם, זה מקום שאתה יכול לעשות מה בא לך. אין חוקים, אין כללים, אין כלום, כי זה שקר. מה זאת אומרת? תחשבו על העומק על מה שאני אומר. אם אדם משקר, מה הבעיה שלו לאכול חזיר, לחלל לשבת, ללכת עם אשת איש, אין משהו ש... עזב אותך, מה זה שקר? עזב אותך, נו, בחייך אתה, הכל שטויות. זה באמת הכל שטויות? ממש לא. רק הוא חפץ ליהנות, הוא חפץ להיות בתאווה שלו, אז הוא מפרגש להפריד את עצמו מכל העולם. כל העולם זה אמת והוא השקר, הוא עם עצמו.